שלום לכולם, אני אודי דקל, מנהל המכון למחקרי ביטחון לאומי. אנחנו נמצאים בכנס משותף למכון הישראלי לדמוקרטיה ולמכון למחקרי ביטחון לאומי, שעוסק בסוגיה של הקורונה ודמוקרטיה, נושא שמירה על הערכים הדמוקרטיים בהתמודדות עם משבר של ביטחון לאומי. אצלנו במכון, למרות שהמומחיות שלנו יותר בנושאי ביטחון, הבנו בשנים האחרונות שנושא השמירה על הדמוקרטיה זה אחד מה יסודות החשובים של המדינה ואחד מאיתני המדינה, בעיקר שאנחנו עוסקים בסוגיות של ביטחון לאומי. וכן משבר הקורונה הוכיח לנו שיש אירועים שמשולבים שצריך בהם לבחון לא רק את הממדים הבריאותיים, הכלכליים, החברתיים, אלא גם את הממדים של השמירה על הזכויות וזכויות הפרט וזכויות המדינה בכלל, וכמובן השמירה על ערכי הדמוקרטיה. לאור זאת, החלטנו לעשות עבודה משותפת ולחקור ביחד עם המכון לדמוקרטיה את הנושא, ואנחנו נמצאים בעצם בכנס שבא לסכם חלק מהתובנות שהתגבשו בחודשים האחרונים סביב העבודה על הנושא שמירה על זכויות ושמירה על דמוקרטיה בעידן של משברים בלתי צפויים. אני רוצה לומר דבר שהוא מאוד חשוב בעניין הזה, עוד לא גמרנו את עניין הקורונה, ואנחנו שואלים את השאלה האם אנחנו לקראת הסבב הבא או הגל הבא של המגפה, וחלק גדול מהאתגרים האלה הם אתגרים רלוונטיים, ונכן חשוב מאוד שנדע להפיק לקחים מהשלב הראשון של מגפת הקורונה, כדי שנדע להתמודד עם ההמשך, מתוך הערכה שהנושא הזה ילווה אותנו בחודשים הקרובים. ישנן סוגיות מאוד מהותיות שעלו וירדו, כמו למשל הנושא של המעקב, שהשבק בעצם כמעט נכפה עליו, לבצע מעקב אחרי תושבי מדינת ישראל כדי לסגור את השרשרת ההידבקות כמה שיותר מהר, זה נראה דבר מאוד הגיוני שאתה מתמודד עם מגפה, אבל לא שואלים את השאלה מה המשמעויות על זכויות הפרט והפרטיות בכלל. ולכן נעסוק בחלק מהדברים האלה במהלך צהריים זה. מי שמשתתפים בכנס היא שרת המשפטים לשעבר איילת שקד, חברת הכנסת היום, שתנהל שיחה יחד עם יוחנן פלסנר, נשיא המכון לדמוקרטיה. האורח השני שלנו יהיה עורך הדין רז נזרי, המשנה לו יועמ"ש לממשלה, שכמובן ידבר מהכיוון שלו על כל אותם אתגרים, איך שומרים על שלטון החוק בזמן של ניהול משבר. פרופסור מוטה קרמיצר, שכולם מכירים אותו מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. דוקטור יהודה בן מאיר, רבי ומורי, שגם יצטרף אלינו לדיון, ופנינה ברוך שרבית, שגם תרכז חלק מהפעילות שהיא עשתה יחד עם נדיב מרדכי, שזה חלק מהתובנות שנביא במהלך האירוע הזה. מקווה שיהיה לנו אירוע מעניין, קצר ולעניין, ותודה רבה לכל אלה שמשתתפים. טוב, אז תודה לאודי, אני לוקחת מכאן את השרבית. ובאמת אנחנו יצרנו שיתוף פעולה בין המכונים, והיו שתי קבוצות עבודה, אחת בהובלה של מאיר אלרן, דוקטור מאיר אלרן ופרופסור עמיחי כהן, שעסקה יותר במערבות של צהל בעניין הקורונה, והצוות של נדיב ושלי, ועם יובל שני ככה כרוח חיה מאחור, בנושא של הדמוקרטיה והקורונה, ואני רוצה להציג ממש בקצרה איזשהם תובנות שנדיב ואני גיבשנו במאמר, המאמר יעלה, כבר נמצא באתר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, יהיה גם באתר שלנו, ובעקבותיו יש גם, בהמשך לו יש הרבה מאמרים מאוד מעניינים של חוקרי המכון הישראלי לדמוקרטיה, שכולם נמצאים באתר, על היבטים שונים של הנושא, והמאמר שלנו, קראנו לו, וזה לא היה כל כך מובן מאליו, חוסן דמוקרטי וקורונה, ומשבר הקורונה, כי מה שאנחנו מנסים לדבר בו זה כאשר אנחנו במצב של משבר הקורונה, שבא גם על רקע משבר חוקתי, בוא נגיד איזושהי תחושה של משבר מסוים במציאות החוקתית שלנו, הרבה מאוד שיח סביב מקומו של בית המשפט, האיזונים והבלמים, איזושהי תחושה שאנחנו נמצאים על קרקע קצת פחות בטוחה באופן כללי. מבחינת המצב הדמוקרטיה וההיבט החוקתי, ומשבר פוליטי, שמערכות בחירות הולכות, חוזרות ונשנות בלי הכרעה. על הרקע הזה צץ משבר הקורונה, וכמו כל משבר,
בעיתות משבר יש הרבה לחץ ללכת לכיוון של ממשלה שתפעיל סמכויות, הגבלות על זכויות הפרט שהן הגבלות הגיוניות ונחוצות, ובכל זאת יש פה, זה יוצר איזשהו אתגר על הדמוקרטיה, אם אפשר לשים את המצגת שלי, אז, ומה שאנחנו אומרנו, אנחנו רוצים לבדוק מה שאנחנו קראנו לו חוסן דמוקרטי, לקחנו את זה מהמונחים של חוסן באופן כללי, זה עד כמה הדמוקרטיה הישראלית, אפשר לעבור לשקף השני, הבא, עד כמה הדמוקרטיה הישראלית מתמודדת עם מצבי חירום ואסון, מכילה את ההשלכות של המצב על מימוש ערכים דמוקרטיים, ומתאוששת מן המשבר למצב של תפקוד דמוקרטי תקין. אז מיד ככה יעלו לי את המצגת, אבל לקחנו את זה מהמונחים של החוסן. זאת אומרת, עד כמה הדמוקרטיה בעצם, גם אם נפגעים כל מיני נפגעות זכויות, ויש כל מיני הגבלות בגלל המשבר, זה לא פוגע בדמוקרטיה באופן שהיא לא יכולה להתאושש. וכדי לבדוק את העניין הזה, אמרנו צריך לפי מה נדע מה מצבה של הדמוקרטיה, אז הגדרנו אמות מידה לבחינה של חוסן דמוקרטי, זה השקף הבא, אם אתה יכול לתת לי לשלוט, והגדרנו את אמות המידה שאפשר לראות על המסך, בתקווה שיש פה סקר, יש לנו שייר סקרין, כולם רואים את המסך. אז אלה הנקודות, אני אעבור עליהן ממש ביף, כי אין לי הרבה זמן, ובכל אחד לכל אחד מאלה הגדרנו בעצם מה אנחנו בודקים, וקריטריונים אפשרי, קריטריונים לבחינה באמת של מצבה של אותה אמת מידה. אז אם נעבור לראשון, איזונים ובלמים על כוחה של הרשות המבצעת, אז אנחנו אומרים מה בעצם אמת המידה. אמת המידה זה שכל רשויות השלטון הבחירות ושומרי הסף מתפקדים באופן מלא ועצמאי, עובדים במשולב ושומרים על מערכת אפקטיבית של איזונים ובלמים, ובמילים פשוטות שיש לנו כנסת מתפקדת, שפוזיציה רצינית שיכולה לפקח על הממשלה, ובית משפט חזק ועצמאי עם שיניים שיכול לפקח על הממשלה, ונניחה שבהמשך חברת הכנסת שקד אולי תדבר גם על זה. כשאני אומרת שיניים ושיפקח על הממשלה, הכוונה לפקח על שלטון החוק, לשים את אותם מגבלות שאנחנו לא רוצים שהממשלה תעבור, ועדיין לאפשר לממשלה לממש את מדיניותה. ולחזור, גם אם אנחנו איכשהו זה משתבש בעת חירום, להחזיר את האיזונים הבלמים מהר ככל הניתן. הדבר הבא, אמת המידה הבאה, זה חופש הביטוי והחירות לבקר את השלטון. פה אפשר לציין לשבח, למשל, שבתוך כל התקנות של ההגבלות על ההתקהלויות, את חופש ההפגנה שמרו, וזו נקודה חשובה, וגם את הזכויות של העיתונאים, את החופש של העיתונאים, את השמירה עליהם, שאי אפשר יהיה לעקוב אחריהם, אלה דברים שמאוד חשובים, כי חופש ביטוי הוא אחד המרכיבים המאוד חשובים בשמירה על דמוקרטיה, ופה אנחנו גם חושבים שצריך לטפח סובלנות לדעות ביקורתיות, ולא לעשות דלגיטימציה של מבקרים, תופעה שהיא קצת מדהיגה. הנקודה הבאה נוגעת לזכויות האדם, ופה הנקודה העיקרית היא לשמור את מידת ההגנה על זכויות האדם, להגביל רק למה שנחוץ, מידתי, לא מפלה. הנקודה הבאה היא הנושא של פרוטוקול ההפעלה בשעת חירום. אמרנו שהממשלה יכולה לחוקק, ועל זה יש לנו פאנל שלם בהמשך על הנושא של תקנות שעת חירום. הנקודה הבאה היא השקיפות והאמינות, וכאן אנחנו מדברים על מידע אמין, דיון ציבורי פתוח, לא להטיל אימה, אבל כן להעביר את המידע. ושתי הנקודות האחרונות שאני רק אזכיר, חיזוק אלמנטים דמוקרטיים, יש לנו כאן הרבה קריטריונים, חלקם nice to have, איך היינו רוצים שממשלה תקבל החלטות באופן ששומר על המרכיבים הדמוקרטיים. והנקודה האחרונה, ערב, זה התרבות הדמוקרטית של ניהול משבר, שפה אנחנו מדברים על דברים שהם המעבר של האווירה, כולל כללי ההתנהגות לציבור, ההימנעות מיצירת צעיר להזזל, ראינו את זה קצת בעניין החרדים, וזה באמת על קצה קצה המזלג, כדי שאני אוכל לפנות את הזמן לשיחה אני מניחה מרתקת שצפויה לנו בין מר יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, וחברת הכנסת איילת שקד לשעבר שרת המשפטים. אז יוחנן ואיילת, אליכם. אז תודה רבה פנינה ואודי, ואני לא אחזור על דברי הפתיחה של אודי שבעצם הציגו את הפרויקט המשותף הזה שאנחנו גאים בו, והוביל לשורה של
של מחקרים עם המלצות שמסתכלים על קורונה ודמוקרטיה או שעת חירום בריאותית ודמוקרטיה ומה הם ההשלכות. אז אהלן איילת, מה שאתה אומר? יופי, את במיוט עדיין. עכשיו שומע מצוין. אז אני אקח את זה ישר, פנינה באמת סקרה מכלול של מימדים, אני אקח את זה ישר להיבט קונקרטי שעכשיו נמצא על סדר היום, הסוגיה של איכוני האזרחים, האם לעשות שימוש בשירות הביטחון. נדב ארגמן בעצם בא לכנסת ואמר, רק תכניסו אותנו לעניין הזה של מעקב אחרי האזרחים. אני חייב להגיד שהעמדה שיש, הצוות שחקר את זה במכון אצלנו חושב שלא נכון שהשב"כ ייכנס לזה, ובוודאי ככל שכן ייכנס אז שיהיה פיקוח פרלמנטרי. אני, הגישה שלי באופן אישי טיפה יותר מורכבת, כי ככל שהממשלה כן הולכת לעשות, אנחנו חושבים שנכון שתעשה איכון כזה בזמן חירום. בתחושה שלי דווקא לשירות הביטחון יש פחות מסורת של ניצול לרעה של יכולות כאלה שקיימות אצלו גם גם בימי שגרה, ובמובן הזה אם אנחנו רוצים לעקוב אז אולי דווקא לא רע שהשירות הביטחון יעשה את זה גם בהיבט האתי ושל היעדר ניצול לרעה וגם בהיבט המקצועי. אבל עוד פעם, יש דעות אחרות והייתי שמח לשמוע את דעתך, מה גם שהנושא חוזר עכשיו בסדר היום. כן, טוב. בנושא הזה, אז אני חייבת להגיד לכם, כחברת ועדת חוץ וביטחון, ועקבתי אחרי כל העניין הזה והייתי בוועדות, אז קודם כל, הפיקוח של הכנסת הוא מאוד מאוד חשוב. זה כלי שאני חושבת שנכון להפעיל, ותכף אני אפרט, אבל נכון להפעיל שוב תחת פיקוח הדוק של הכנסת, וזה מה שקרה עד שבעצם בג"ץ עצר אותנו והממשלה החליטה בשלב לפני שבוע שבועיים לא לחוקק. עכשיו שימו לב, היו שני כלים. במקור הם רצו בלי פיקוח של הכנסת ואחר כך הוסיפו את המרכיב הזה. במקור לא, רצו לא. להעביר את זה בלי פיקוח. לא, הכוונה הייתה להעביר את זה עם פיקוח, לא הייתה הכוונה להעביר את זה בלי פיקוח. אני, כשאמרו שמעבירים את זה, אני אז אמרתי חייב להיות פיקוח, דיברתי גם עם אנשי משרד המשפטים, אמרו לי בוודאי שיהיה פיקוח. הכלי הזה הופעל מההתחלה עם פיקוח של ועדת חוץ וביטחון, לקח שבוע פשוט עד שקמה ועדת חוץ וביטחון, בגלל זה איזה שבוע לא היה פיקוח. עכשיו שימו לב, הממשלה רצתה להפעיל שני כלים, אחד, כלי סלולרי שיאפשר למשטרה לאכוף בידוד, הכלי הזה נפל בוועדת חוץ וביטחון, אנחנו לא הסכמנו לאשר בחקיקה ראשית את האפשרות הזאת, כי אמרנו למשטרה יש אפשרות ללכת עם ניידות ולבדוק ברמה מקומית אנשים האם מוכפים בידוד או לא. הכלי השני, הכלי שהשבת מפעיל, זה כלי בעצם שמבצע חקירה אפידמיולוגית, זאת אומרת שחולה מוגדר כחולה קורונה, מנסים לאתר מי היה בסביבה שלו. מכיוון שאין היום טכנולוגיה שיוכל לעשות את זה יותר טוב, ומכיוון שלדעתי הרבה יותר חמור זה המשבר הכלכלי שאנחנו נמצאים עכשיו בעיצומו, וגם כמובן מוות של חולי קורונה, מאשר העובדה שהשב"כ יאתר רק את המיקום של חולי הקורונה, אני חושבת שנכון להשתמש בכלי הזה. אני חייבת להגיד לכם שאני גם מבינה את ראש השב"כ, מה ראש השב"כ אומר? אני לא רוצה לעשות את זה, אני לא, זה לא מה שנקרא במטרות של הארגון שלי. גם ראש השב"כ מפחד שכשהחוק יגיע לוועדת חוץ וביטחון, יתחילו מה שנקרא חברי הכנסת לפתוח לו את החוק, ולנסות לצמצם את הסמכויות וכוח שיש לו היום. דרך אגב, זה או לחילופין, להטיל עליו עוד משימות אזרחיות. הנה, אנחנו רואים שהם עושים את זה לא רע, אז אולי גם בתחום של פשיעה או מקומות אחרים, סך הכל הם, יש להם מידע לא רע על, על כל אזרחי ישראל. לא, אז החשש העיקרי של השב"כ זה שיפתחו את החוק ויתחילו לשים על השב"כ כבלים, ברגע שהחוק נמצא על שולחן חברי הוועדה, וזו ההתנגדות המרכזית של השב"כ. אני חושבת שכאן נדרש, כמובן, נדרשת מראש הממשלה ומהשרים
אחריות ולהפעיל את הסמכות שלהם, ולהגיד לשבק, אנחנו צריכים אתכם, גם במחיר של דיון ופתיחת החוק בוועדת חוץ וביטחון, יש לקואליציה רוב, אני אומרת לכם, אני כחברת אופוזיציה, בעניין הזה אצביע עם הקואליציה, כי אני חושבת שבמציאות שאנחנו נמצאים בה היום, בשום אופן אסור לחזור לסגרים נוספים, ואם המחיר זה להפעיל את הכלי הזה בידי השבק, אני גם מעדיפה, כמו שאתה אמרת, שמי שיפעיל את זה השבק, ושלא מידע של ושהמידע לאנשים לא יהיה בידיים של חברות פרטיות, לדעתי זה יותר מסוכן. מה המגבלות, לפני שאנחנו נעבור הלאה, מה המגבלות המרכזיות, זאת אומרת, מחיקת כל הדאטה, מה המגבלות המרכזיות? אנחנו הכנסנו את זה מחיקה מהירה, תוך 3 ימים, כמובן של הדאטה, שהדאטה לא יכולה לעבור מארגון אחד לשני, זה ברור מאוד שהשבק מעביר בצורה מסודרת לאנשים ספציפיים במשרד הבריאות, ושגם משרד הבריאות צריך למחוק את הדאטה, המגבלות צריכות להיות מאוד קשוחות, אבל השימוש בכלי הזה לדעתי חייב לעשות, כי זה בסוף אחד הדברים שימנעו מאיתנו להגיע לסגר נוסף, כי אין כרגע כלי אפקטיבי שקוטע את שרשרות ההדבקה. טוב, בוא נעבור הלאה, המשבר הזה שהוא בעצם, אי אפשר להגיד, אפשר לדבר בלשון עבר, אבל אנחנו מקווים גם שהוא לא, אנחנו עדיין בתוך שגרת קורונה, ולא ברור אם אנחנו נגיע עוד פעם למשבר יותר אקוטי, ויכול להיות שידרשו מגבלות נוספות, כולל מגבלות דרקוניות, תנועה ועיסוק, וכל מה שאנחנו מכירים. דווקא עכשיו מנקודת המבט שלך כהחדשה לך, של חברת אופוזיציה, מה נראה לך צריך להיות תפקיד הכנסת? במגבלות שהן, כמו למשל מגבלות תנועה, האם הכנסת צריכה להיות חלק מהליך האישור, לאשר לפני, לאשר בדיעבד, להיות מדווחת, לפקח, להשאיר הכל, ראינו השגרה הקודמת, וזה אני אסיים את השאלה, הייתה פחות או יותר, אדם אחד החליט, ראש הממשלה, עשה מסיבת עיתונאים, זה הגיע לממשלה שהייתה פורום די, בוא נגיד, שינה כמה פסיקים פה ושם, אבל די טכני, והכנסת בעצם לא הייתה קיימת. האם זה צריך, בהנחה שאנחנו בעולם של שגרת קורונה, ונגיע לעוד החלטות כאלה, מה תפקיד הכנסת? תראה, לכנסת יש 2 תפקידים, לחוקק ולפקח על עבודת הממשלה. הכנסת לא צריכה להחליף את הממשלה, אלא לפקח על הרשות המבצעת. ולכן הדבר הנכון, זה לאחר שהרשות המבצעת מקבלת את ההחלטות שלה, אם לדוגמה הרשות המבצעת תתקן תקנות, הכנסת צריכה אחר כך, אחרי שהיא מתקנת אותן, לפקח עליהן, לפקח על הביצוע. אני לא חושבת ש... לא מעט פעמים הכנסת גם יכולה לאשר תקנות, זה לא... אין חוק שאומר שהכנסת לא מאשרת תקנות למשל, אז השאלה מה האיזון המכון שאת חושבת שצריך להתקיים. נכון, תראה. בשאלות שמשפיעות באופן כל כך עמוק על... אז אני חושבת, תראה, בשגרה הכנסת הרבה פעמים מאשרת תקנות, זאת אומרת, הרשות המבצעת מתקינה אותם והכנסת מאשרת אותם, יכולה לאשר, יכולה לדחות, בדרך כלל לא יכולה לשנות, שלא כמו חוק. בתקופת משבר, בתקופת חירום, שההחלטות צריכות להילקח בצורה מהירה, אני כן חושבת שהמודל שיגיעו אליו בחוק הקורונה, ואנחנו נעסוק בחוק הזה מחר בוועדת חוקה, זה מודל נכון שהרשות המבצעת מתקינה את התקנות, ואחר כך הכנסת מפקחת. אני לא חושבת שבשעת חירום הכנסת צריכה להיות שותפה בעיצוב התקנות, כן בפיקוח. צריך לתת דוגמה שוב, את הדוגמה של הביקורים של המשטרה, מה שנקרא אכיפת הבידוד, זה דוגמה לכך שהממשלה חוקקה, תקנה תקנות, בית המשפט אמר זה צריך להיות בחקיקה, וכשהגיע לכנסת, אנחנו לא הסכמנו לחוקק את זה. אמרנו לא, המשטרה יכולה גם בלי זה. אז רואים שלכנסת, בחקיקה, גם בשעת חירום יש כוח גדול, אבל כשאנחנו מדברים על משבר שצריך לנהל אותו משעה לשעה, מיום ליום, אני חושבת שתפקיד הכנסת הוא לפקח, וכן להרים דגל אדום כשצריך. אני חושבת שכשכנסת מרימה דגל אדום, בסופו של דבר הממשלה קשובה לזה. אני רוצה לשאול שאלה, או להעלות לדיון שאלה, היו לנו דיונים בעבר, ואת קידמת סדר יום שנוגע לקשר בין פקידות מקצועית ודרג פוליטי שמתווה מדיניות, ודווקא כאן, בתקופת המשבר, שהיה בזמן משבר פוליטי שהוא חסר תקדים בהיסטוריה של מדינת ישראל,
גילינו שהחשיבות של פקידות שהייתה שם, היכולת עם עומק מקצועי וניסיון ושימור ידע, אז א', התגלתה החשיבות של, של, של פקידות דווקא בתקופה של משבר פוליטי מצד אחד, ואחר כך גם הייתה שאלה איפה מסתיימת המקצוענות של הפקידים, לעומת בסוף ממשלה שמקבלת החלטות, איפה סדצקי ובר סימנטוב מסיימים את הפקידם ונכנסים לצורך העניין הממשלה, והאם כל ההתנהלות בתקופה הזאת גורמת לך לחשוב אחרת קצת על הקשר הזה בין דרג פוליטי, מינויים פוליטיים בדרגים הבכירים וכן הלאה. תראה, דרג פקידותי צריך להיות מקצועי, אנחנו לא רוצים שהדרג הפקידותי לא יהיה מקצועי, על זה אין ויכוח. אנשים צריכים להיות טובים ומקצועיים, אבל... ההיסטוריה של המינויים הפוליטיים לא העידה ש... הרי שאת פותחת את זה, אז... מינוי פוליטי הוא לא בהכרח מינוי לא מקצועי. אני חושבת שפוליטיקאים צריכים למנות, וצריכים למנות אנשים מקצועיים ואנשים טובים. אבל מינוי פוליטי זה לא מילת גנאי, מינוי פוליטי יכול להיות מינוי פוליטי, אבל מקצועי. והעבודה של סדצקי ובאוסי נגמרת במקום ששר הבריאות וראש הממשלה אומרים להם שהיא נגמרת, זאת אומרת, הם אומרים את דעתם, את דעתם המקצועית, אבל בסוף ההחלטה חייבת להיות של קובע המדיניות. אני אתן לכם דוגמה, באוסי במהלך המשבר הזה נאבק בשר הביטחון, כדי להחזיר את הפועלים הפלסטינים לרשות הפלסטינית ולשתק ולמוטט את ענף הנדלן. אם כל הפועלים הפלסטינים היו עוזבים, ענף הנדלן היה מתמוטט. אני אז כחברת כנסת לחצתי על שר הביטחון, דיברתי איתו, והוא גם, זו הייתה הדעה שלו, למצוא פתרון ולא להחזיר את כל הפועלים הפלסטינים לרשות, כי אז ענף הנדלן התמוטט והכלכלה תתמוטט. באמת, למרות שברסי לחץ להחזיר וזה לא עניין אותו, בא שר הביטחון ואמר, אני לא מוכן להחזיר, הקבלנים ישקנו אותם במקומות שהם ידאגו לזה, וזה מה שקרה, בסוף ראש הממשלה הכריע, וזה מה שקרה. אז אני אומרת, זה דוגמה שהדרג המקצועי נתן המלצה, הדרג המדיני לא הקשיב להמלצה, וטוב שלא הקשיב. יש אין ספור דוגמאות הפוכות, שהדרג המקצועי נתן המלצה, וטוב שהדרג המדיני הקשיב לה. אבל בסופו של דבר, ההחלטה צריכה להיות בידיים של הדרג המדיני. היא צריכה לשמוע את הדרג המקצועי, הם צריכים להיות אנשים טובים ורציניים, אבל בסוף בענייני המדיניות, זה הפוליטיקאים צריכים להכריע. ואם פוליטיקאים הם חלשים, אז לפעמים הם מסתתרים מאחורי הדרג המקצועי. זה תלוי גם בפוליטיקאים. טוב, אני רק לגבי שאלת המינויים, יש כאן שאלה של תנאי סף וכאלה דברים. ברור שאם הכל פתוח לגמרי במינוי פוליטי, אפשר להביא את האדם הכי מקצועי והכי ראוי והכי מתאים. מצד שני, אפשר גם לנצל את זה לרעה, וראינו גם מקרים כאלה, והשאלה איך דואגים שגם אם נותנים יותר מרחב למינויים, איך דואגים לתנאי סף. אני חושבת שמה שעשינו בממשלה הקודמת, שבוועדת שקד לוין צמצמנו את ועדות האיתור שיהיו יותר פשוטות, ושמנו עוד תוספת של משנה למנכ״ל כמינוי פוליטי, היה דוגמה לאיזון נכון. טוב, אני אסיים, נעלה בכל זאת בהקשר, אומנם זה קשור, אני, את סוגיית הסיפוח, אבל מנקודת המבט לא המדינית, אלא מנקודת מבט הדמוקרטית. אבל לפני שאני אעלה את זה, אנחנו 8 ימים לכאורה לפני המועד שמאפשר על בסיס ההסכם הקואליציוני להביא לדיון או להביא לכנסת או לממשלה את שאלת הסיפוח, 8 ימים לפני הראשון ביולי. האם את חושבת שתגיע הצעת החלטה, בין אם זה לכנסת או לממשלה, בסוגיית הסיפוח או לא? קודם כל אני באמת לא יודעת, אין לי מושג מה ראש הממשלה יחליט, אני מקווה שכן, אני חושבת שיש הזדמנות היסטורית להכיל ריבונות בשטחי C, לא בכל שטחי C, אבל בחלק משטחי C, ואני מקווה שראש הממשלה יביא לכנסת או לממשלה החלטה כזאת. אוקיי, עכשיו את התוכנית שלך ושל בנט אני מכיר וזוכר. כן. והיא אמרה לספח בעצם חלק משטחי C, אבל באזורים שמספחים, אם יש שם פלסטינים, אז מטבע הדברים אין שום דרך דמוקרטית אחרת, אלא אם סיפחת שטח שיש בו תושבים, אז אתה נותן להם זכויות. נכון.
עד כמה שאני מבין, כמוך אני לא יודע, כי הרי לא פורסמו שום מפות והכל שמועות, מדברים על כל מיני קונסטרוקציות של סיפוח שטחים, ואז יצירת כל מיני מובלעות, סרטוט מובלעות, הכפר הזה הוא מובלעת, הכפר הזה הוא מובלעת, אני רציתי לשאול האם שיניתם את דעתכם, או שאתם עדיין, אני חושב שמבחינתי, אנחנו עומדים זה קו אדום דמוקרטי לשים אנשים, לספח שטח ולא את האנשים. נכון. איפה את עומדת בנקודה הזאת? אנחנו לא שינינו את דעתנו, כשמחילים ריבונות, צריך בהחלט לתת, להציע תושבות או אזרחות לאותם תושבים שנמצאים על אותו שטח. אני כן יודעת שבאמת מנסים, מכיוון שהחלת הריבונות היא לא על כל שטחי C, רק על חלק, אז בוודאי המטרה זה להחיל ריבונות על כל השטחים שיש שם התיישבות ישראלית, ואין טעם סתם להחיל ריבונות על, על כפרים פלסטינים, אם לא חייבים, אז בוודאי המעמד צריך להיות, אם מכילים ריבונות רק על 30% מהשטח, שזה 50% משטחי C, אז כן להחיל ריבונות על כל היישובים הישראלים, ולא על היישובים הפלסטינים, ככל שאפשר. אבל אם כן... זו שאלה של מובלעות של יישובים שלנו, אבל אז אני לא אכנס, כי גם זה יוצר אחר כך אפקט על האזרחים הפלסטינים. במפה כמו שנמצאת היום, יש מובלעות ישראליות ויש מובלעות פלסטיניות. וזה בעייתי. עכשיו, שאלה אחרונה, ובזה נסיים ברשותך. הנייר שפנינה הציגה קודם, המימד האחרון שבו מדבר על תרבות דמוקרטית בעת ניהול משבר. מעבר לפרוצדורה הזאת, על שמירה לאתוס הדמוקרטי בעת ניהול משבר, אמנם במובן מסוים היית חלק מהממשלה שניהלה את המשבר במהלך הגל הראשון, אבל איזה ציון היית נותנת על על התרבות הדמוקרטית בעת ניהול המשבר? האם האינסטינקט היה שהדבר הזה הוא חשוב עד כמה שניתן, או שלא? אני לא מחלקת ציונים, אני יכולה להגיד לך שתקשורת חופשית בוודאי הייתה פה, הפעולות של הממשלה היו כפופות לביקורת שיפוטית, וראינו את זה, בכנסת עבדנו כאן בוועדות, אתה שואל אותי אם בתוך הממשלה אפשר לקבל החלטות אחרת, אז ברור, ראינו מסיבות עיתונאים של ראש הממשלה לפני שהוא דיבר עם השרים, אבל אתם שואלים אותי האם נשמרו... כן, רגע, אז לשם אני רמזתי במובן הזה של התהליכים, ואיך את ראית את כאילו, תהליכי קבלת ההחלטות. כשאני מסתכלת על שלושת הרשויות, אז הכנסת, חוץ משבוע אחד, תפקדה כמפקחת, ובתי המשפט בוודאי אפילו ביקורת שיפוטית על ההליכים. התקשורת נשארה חופשית ואמרה מה שהיא רוצה, אז אתה יודע, הדברים הבסיסיים האלה נשמרו. העבודה בתוך הממשלה, האם ראש הממשלה התייעץ מספיק עם השרים או לא, זה כבר שאלה אחרת, בחלק מהמקרים הבנתי שכן, בחלק מהמקרים הבנתי שלא, מה שכן, ואני יודעת... את באופוזיציה, מותר לך לבקר אותו כבר. שנייה, בחלק מהדיונים לא התקבלה החלטה דמוקרטית בממשלה, אלא הוא פשוט החליט. אז בזה בוודאי אפשר להשתפר וכן לעשות הצבעות, שהשרים השתתפו בהצבעות האלה, אבל סך הכל אתם יודעים, הבסיס של הדמוקרטי של המדינה נשמר היטב, אם אפשר לשנות דברים בתהליכי קבלת ההחלטות, זה בוודאי שכן, אבל לא סתמו לתקשורת את הפה, לא חסמו את בתי המשפט, והכנסת עבדה רוב הזמן. טוב, איילת שקד, חברת הכנסת, תודה רבה. תודה רבה. הלו. בסדר, בדיוק. חברת הכנסת איילת שקד, זה היה מעניין מאוד, גלשנו גם קצת לנושאים אחרים, אבל כנראה שאי אפשר גם בלי האקטואליה הארדקור, ואני רוצה להתחבר בסוף הדברים באמת על הנושא של האיזונים ובלמים, שחברת הכנסת שקד אמרה שלדעתה הם התקיימו כראוי, באמת היה פיקוח שיפוטי, היה פיקוח פרלמנטרי, ובכל זאת אני רוצה לשאול ועל כך הפאנל הבא שלנו על היחסים בין בין הכנסת והממשלה ובפרט בהיבט של החקיקה
ושל תקנות שעת החירום. אני חושבת שהיה לנו בסביב המשבר הזה, ועדיין יש, מספר תקנות שעת חירום הרב ביותר שאי פעם היה לנו באיזושהי תקופה, כולל כל מלחמות ישראל. מיד אני אתקנו אותי אם אני טועה. הרבה מאוד תקנות עדיין יש. יש עכשיו מהלכים גם לחקיקה של חוק, שאלה האם המהלך הזה הוא באמת המענה והאם הוא נותן מענה מלא. ועל הנושא הזה של מי אמור לחוקק בתקופת הקורונה, הכנסת או הממשלה, יש לנו עכשיו שני דוברים. הראשון זה פרופסור מרדכי מוטה קרמניצר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, פרופסור אמריטוס למשפטים מהאוניברסיטה העברית בירושלים, דיקן הפקולטה לשעבר, ואני חושבת שכולם יודעים מי הוא. היה מאוד פעיל והשמיע את קולו הרבה גם סביב משבר הקורונה. שידבר ראשון, ואחר כך יגיב דוקטור יהודה בן מאיר, שהוא עמית מחקר במכון שלנו, שהוא גם דוקטור לפסיכולוגיה ועורך דין, וחשוב לציין שהוא היה חבר כנסת בין השנים 1971 ל-1984, כולל סגן שר החוץ בממשלות בגין ושמיר, אז יש לנו הרבה מאוד שנים של ניסיון, ואנחנו נשמח מאוד לשמוע את מה אתם חושבים על משבר הקורונה בהיבט של החקיקה, הממשלה, הכנסת. מוטה, בבקשה. שלום רב. אני רק רוצה להזכיר בפתח הדיון הזה, שעוסק בין השאר בהגנת הדמוקרטיה וזכויות האדם, שאתמול נפטר פרופסור זאב שטרנהל, שהיה ממגיניה החשובים של הדמוקרטיה הישראלית, של תפיסת זכויות האדם בה. לפני שניגש פעילות של הכנסת ושל הממשלה, ומי צריך להיות אחראי על פעילות החקיקה, אני רוצה לציין שהמשבר הזה של הקורונה, הוא יכול להיות ניסוי טבעי בשאלה האם יצר האדם טוב או רע מנעוריו. ונדמה לי שאפשר לומר בזהירות, שהאופן של ההתנהלות במשבר הזה נותן תימוכין לרעיון שיצר לב האדם דווקא טוב מנעוריו, משום שאנשים היו מוכנים להטיל על עצמם מגבלות קשות מאוד, לא כדי לשמור על עצמם, אני מדבר כרגע על האנשים שלא שייכים לקבוצות הסיכון, לא כדי לשמור על עצמם, אלא כדי לספק הגנה לאנשים אחרים. ונדמה לי שאת הדבר הזה חשוב לרשום לעצמנו. יחד עם זה צריך להבין שיש כאן אתגר בלתי רגיל מבחינת הנכונות של ציבור לציית להוראות שניתנות לו. מהבחינה הזאת שההוראות האלה הן הוראות שפוגעות בשגרת החיים, בכל מה שהתרגלנו בו בחיים, בצרכים חיוניים של החיים, דבר שהוא קשה ביותר. ומטילות על אנשים מגבלות על בסיס של סיכון לאו דווקא מאוד קרוב, וכמו שאמרתי קודם, סיכון לאנשים אחרים. וצריך להוסיף שמשום שמדובר באוכלוסייה גדולה מאוד, הרעיון שאפשר לאכוף את הכללים האלה בכוח על ידי שוטרים או פקחים, הוא רעיון רחוק מן הדעת. זה לא ילך. צריך לשכנע את הציבור בצדקת ובצורך של הכללים האלה. וזה לדעתי אתגר לגמרי לא פשוט, והוא נעשה עכשיו קשה במיוחד, משום שאנחנו עוברים ממחשבה שאנחנו מתמודדים פה עם משהו לזמן קצר, כדי להיפטר ממנו ולחזור לשגרת החיים הרגילה שאנחנו התרגלנו אליה. אנחנו כנראה עוברים לאיזה state of mind אחר שאומר, אנחנו כנראה נחיה עם הסיכון הזה הרבה מאוד זמן, ועם מגבלות לא פשוטות על החיים שלנו, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לקבל על עצמנו את המגבלות האלה, ולכן השאלה של האמון של הציבור במגבלות האלה הופכת להיות שאלה קריטית. עכשיו אני חוזר ומתכנס לעניין של מי קובע את המגבלות האלה. אני חושב דמוקרטיה בנויה על רעיון מאוד יסודי, והרעיון הוא שבאיזון הקשה והמורכב בין חירות לבין ביטחון, את האיזון הזה עושים האזרחים
באמצעות הנציגים שלהם. כלומר, שהגוף שאמור לאזן בין חירות לבין ביטחון, שני הדברים שהם מאוד חשובים לנו, ושהם לפעמים במצב של התנגשות, והשאלה של האיזון שביניהם היא שאלה קשה, מורכבת ורגישה, אנחנו רוצים להיות הכי קרובים להחלטה ישירה של עצמנו בשאלות האלה, משום שאנחנו לא יכולים לעשות את זה בעצמנו, אנחנו עושים את זה באמצעות הנציגים הנבחרים שלנו, כלומר הכנסת. ולכן, בניגוד לדבריה של השרה שקד, אני חושב שהנחת המוצא צריכה להיות שהקביעות האיזוניות האלה הן נתונות למחוקק, והסיפור של שעת החירום היה מקובל בעבר ששעת חירום, הכרזה של שעת חירום, אומרת שצריך להעביר את הכוח לחוקק את חקיקת החירום לידי הממשלה. אני חושב שהדברים האלה הם מיושנים. הם היו בנויים על ההנחה שלא ניתן ולא מעשי לצפות שהמחוקק יפעל בשעת חירום. אני חושב שיש לנו היום עולם אחר, והעולם האחר שיש לנו צריך לקבל את ההנחה שממשלה יכולה להיות תחליף למחוקק רק כאשר המחוקק איננו יכול לפעול. אם המחוקק יכול לפעול, אז הוא חייב לפעול, והסמכות לעשות את האיזונים האלה צריכה להיות בידיו. ולכן לא סתם הזכרנו גם את הרעיון שלקחנו מחוק היסוד הגרמני, בהצעת החוקה בהסכמה של המכון הישראלי לדמוקרטיה בראשות הנשיא שמגר המנוח, והיא ליצור במצב של חירום כנסת זוטה, כ-20 חברים שייצגו באופן נאמן את מצב הכוחות הפוליטי בבית, ושבהנחה שעבודת הכנסת המלאה במליאתה לא יכולה להיעשות בגלל מצב החירום, אם אכן מצב החירום מונע את זה, שתחליף את את הכנסת המלאה, הכנסת הזוטה הזאת, שתעבוד כדי לשמור על העיקרון שמי שמחוקק גם בשעת חירום זה הפרלמנט. עכשיו, אנחנו בישראל הפכנו להיות מכורים למצב חירום תמידי באופן מעשי, והתגובה הראשונה למשבר הקורונה אפיינה את התופעה הזאת, שמבלי להכריז על מצב חירום ספציפי, נשענו על מצב הביטחון, מצב החירום הביטחוני הישן, משום שאנחנו תמיד במצב חירום, אז אנחנו ישר יכולים לעשות תקנות שעת חירום. אנחנו לא צריכים לבדוק האם יש מצב חירום בריאותי, אנחנו מיד ניגשים לתקנות שעת חירום. אני חושב שהמשבר לימד שהדבר הזה הוא לא תקין, הוא לא נכון, ולכן יש עכשיו חוק שבא להסדיר את העניינים באופן אחר, כלומר זה יהיה המחוקק שיקבע את המסגרת הנורמטיבית הכללית. עדיין החוק הזה פגום, משום שהוא לא לוקח ברצינות מספקת את החובה של המחוקק לקבוע בעצמו את האיזונים, והחוק הזה מעביר יותר מדי סמכויות לממשלה, והוא גם לא מתנה את תוקף התקנות באישור של הכנסת, הוא מאפשר מצב שהוועדה במשך 14 יום יכולה לאשר, יכולה גם לא לאשר, ואז אחרי 21 יום זה עובר לכנסת במליאתה. אני בכלל לא מתפעל מהסידור הזה של כנסת במליאתה, כי כנסת במליאתה זה דיון ללא מומחים, וזה מזמין הרמת קולות לפי קואליציה ואופוזיציה כדי לאשר את התקנות, במקום שיהיה בדבר הזה דיון רציני. היו הצעות אחרות שהממשלה תניח את התקנות לאישור הכנסת, והתקנות ייכנסו לתוקף רק שיש אישור של ועדת הכנסת, לא הכנסת במליאתה, אבל ועדת הכנסת, ורק במקרים שאין זמן, תוכל להיות התקנת תקנות שיעמדו בתוקף 7 ימים, ואז הכנסת יכולה לאשר אותן, אם היא לא מאשרת אותן, הן מתבטלות. זה הסדר הרבה יותר מוצלח מההסדר שכרגע ההצעה הממשלתית מדברת עליו. אני רוצה להגיד שהשאלה האם
עושה את החקיקה או את ההתקנה של הנורמה, הממשלה או הכנסת, היא בעיניי שאלה לא טכנית ולא פורמלית. כי זה לא נכון, כך תפיסתי, שזה אותו דבר, משום שטוענים הציניקנים, הרי בלאו הכי יש לממשלה רוב בכנסת, ולכן מה זה כל העניין הזה, ממשלה, כנסת, זה הרי בסוף אותו דבר. אני חושב שהניסיון, אפילו הניסיון משבר הקורונה, מראה שיש הבדל בין תפקוד של ממשלה ותפקוד של כנסת. כנסת בהחלט יכולה לתפקד באופן שמביא לתוצאות שונות מהתוצאות שהממשלה רצתה להביא להן. כמובן, בתנאי שנותנים ביטוי כראוי גם לאופוזיציה, ובתנאי שחברי הכנסת עושים מלאכה רצינית ונאמנה, ובתנאי שבכנסת נעשה תהליך של שמיעה. עצם העובדה שבכנסת יש גרסה אחת ואידך גיסה, קואליציה ואופוזיציה, מבטיח דיון יותר מלא, יותר מאוזן, וצריך לומר באופן גלוי ופשוט. ברור שבהתמודדות עם משבר כזה, הסכנה היא שהממשלה תנקוט צעדי יתר, צעדי יתר של פגיעות מוגזמות בכלכלה, צעדי יתר של פגיעות מוגזמות ולא מוצדקות בזכויות האדם, ואחת הדרכים החשובות לרסן את הדבר הזה, היא על ידי הכנסת הכנסת לתמונה, ואגב צריך לומר שבית המשפט, אחד התפקידים החשובים שהוא ממלא, והוא מילא גם בעניין הזה, זה לא להגן באופן ישיר על זכויות האדם, אלא דווקא להגן על הכנסת, ולהבטיח את הפיקוח של הכנסת, להבטיח שהכנסת לא תרוקן מתוקף ומסמכות על ידי הממשלה. צריך לזכור, כשבודקים את השאלות על אקטיביזם שיפוטי, שאחד התפקידים החשובים שבית המשפט ממלא, הוא בעצם הגנה על הדמוקרטיה, כלומר על הכנסת מפני נגיסת כוחה, או נגיסה בכוחה על ידי הממשלה. אני אעצור כאן. רגע, יהודה, אתה במיוט, עוד שנייה, הנה, בבקשה. יופי. אז קודם כל אני נתבקשתי להגיב על העבודה לנייר המעניין מאוד וחשוב מאוד של פרופסור מורדכי קרמניצר ונדיב מורדכי, ואני באמת אגיב על זה. אני רק רוצה כבר להתייחס במשפט אחד לפתיחה או לפתח הדברים, שמשפט חשוב מאוד שאמר פרופסור קרמניצר, ולהגיד שאני מסכים איתו, איך נגיד, בערך, אבל לא ב-100%, אני מסכים, אבל תלוי איך. הוא אמר, ואני מצטט, זה מה שהוא אמר עכשיו, לא ראיתי את זה בממה, אבל אני כבר רוצה להתייחס לזה, הוא אמר, הקביעות האיזוניות בין החירות לבין הביטחון. אני זוכר פעם שאני סיימתי משפטים, אז הנועם היה אהרון ברק, אני כבר הייתי אז בגיל 50, כי זה היה הקריירה השלישית שלי, הסיבה היחידה שבאתי לטקס, כי היה לי חוויה להביא את הנכדה שלי בת 3 שנים. אז לכן הלכתי לטקס, ואני זוכר את הנאומה של פרופסור אהרון ברק, והוא אמר בעצם מה שאתה אמרת, מה שמורחי אמר, הוא אמר, אסור להקריב את זכויות האדם על מסבח ביטחון המדינה, ואסור להקריב את ביטחון המדינה על המזבח זכויות האדם, וצריך למצוא את האיזון הנכון. ובעצם אני חושב שבעקבות זאת, באמת פרופסור קרמניצר אמר, הקביעות האיזוניות צריכים להיות בידי הכנסת, אני חושב שזה נכון, אבל אני חושב, ואני אסביר למה אני חושב ככה, כי באופן עקרוני נכון, אני חושב שזה צריך להיות נכון במובן שהכנסת הוא ה-final arbitrator, הוא הבורר האחרון לקבוע מה כן ולא, אבל לאו דווקא הוא צריך להיות המתחיל לקבוע את הדבר הזה, אלא הקביעות האיזוניות הן בידי הכנסת בתפקידו כמפקח בעצם על הממשלה. ועכשיו אני אכנס לשלוש הערות סך הכל שיש לי להצעות, אני חושב שהן חשובות מאוד בנייר הזה החשוב שאני התבקשתי להגיב אליו. קודם כל, כהקדמה, בתחילת הנייר, כותבים, שמזה יותר מ-100 שנה יש שני נרטיבים מקבילים להבנת מצבי חירום. אחד שהוא כמובן שלילי, הזדמנות שהרשות המבצעת להרחיב את כוחה, אפילו המטלה שנועדה לתת לשלטון כוח בלתי מוגבל וכו', ראינו דוגמאות כאלו, אפשר להזכיר את הונגריה כדוגמה, ודאי יש אחרים, או כמובן הנרטיב השני,
שבעצם זה דבר שנעשה בצורה סבירה, כדי להתמודד עם סכנה ממשית שקיימת לציבור. עכשיו, יש לנו מקרה בוחן, שאפשר לבחון אותו, שקרה אצלנו. ממשלה בישראל, שאגב, ממשלת מעבר, דבר שציינתם נכון באחד המשפטים בתוך העבודה הזאת, צריך להבין, זו ממשלת מעבר, שזה דבר לא טוב, בעצם בכלל לא טוב שממשלת מעבר, היא צריך להחליט דברים כאלו. לא סתם ממשלת מעבר, ממשלת מעבר שהייתה קיימת כמעט שנה וחצי. ממשלת מעבר, אגב, ששלוש פעמים הלכה לבחירות ולא זכתה לרוב בבחירות האלו, כלומר, ממשלת מעבר פרובלמטית, שרה, אגב, מאוד, והיא ניהלה את המשבר הזה דרך תקנות שעת חירום, במשך חודשיים וחצי, מרץ אפריל עד 17 במאי. 17 במאי הוקמה ממשלה חדשה, זכתה באמון הכנסת, ממשלה יותר רחבה, ממשלה שוויונית וכו'. עכשיו, אם אנחנו נבדוק איך הממשלה הזאת פעלה, לפי איזה נרטיב, אז פה אני חושב, ופה אני צריך להסכים עם הילד שקד, דבר שזה לא כל כך שכיח אצלי, אבל במקרה זה, אפשר לומר בינינו שהממשלה הזאת סך הכל פעלה בסדר. מה זאת אומרת בסדר? עמדה בציפיות שהיינו מצפים במישהו שהנרטיב השני הוא שלו ולא הראשון. ממשלה שצריכה לפעול במדינה דמוקרטית כמו מדינת ישראל. למעט אולי דבר אחד, שאותה קביעה של מי שהיה שר המשפטים, שדחה את הדיונים בבית המשפט, וכתוצאה מכך גם נדחה פתיחת משפטו של ראש הממשלה, שהוא בעייתי לדעתי, אם כי נאמר ולא הוכחש, שזה היה דעת היועץ המשפטי לממשלה, הדעת מנהל בתי המשפט, כל שאר הדברים שנעשו, ונעשו דברים לא שגרתיים, לדעתי עומדים במבחן הסבירות של הדמוקרטיה, נצא למעט שתי דוגמאות ולא ארחיב עליהם, אחד, הנושא שהוא בעייתי, ויש אני יודע, פרויקט של המכון יחד עם המכון הישראלי לדמוקרטיה, שפנינה הזכיר את זה קודם בנושא של צבא וחברה, הממשלה הפעילה את הצבא, במתווה שלא לא שגרתי, אבל לדעתי הפעלת הצבא עמדה בכל הקריטריונים המקובלים במדינות דמוקרטיות, אפילו הייתי אומר בפרופיל יחסית נמוך, ולא נוצרה פה איזושהי בעיה שאפילו צבא מול גורם אזרחי למעט את פיקוד העורף, שזה תפקידו על פי הגדרה לטפל מול גורם אזרחי. הנושא השני שעלה בהרחבה, ואני יכול לחסוך את מה שרציתי להגיד, כי כאן באמת אני צריך להסכים עם מה שאמרה הילד שקד, זה הנושא של הפעלת השבק. אם יש איזושהי בעיה שהייתה, זה באמת הפעלת השבק, כי השבק לא אמור לפעול מול אזרחי ישראל, שומרי חוק ולא מהווים איום על המדינה וכו'. אני חושב שהשימוש בזה עוד פעם היה, אם נשתמש בביטוי מהבגץ, במתחם הסבירות לחלוטין. קודם כל, בתוך עמנו אנחנו יושבים. אנחנו לא על האולימפוס. השבק זה לא הקגב. השבק יש לו מורשת, יש לו מסורת, יש לו די-אן-אי. אני אגב הייתי הרבה שנים חבר ועדת המשנה של חוץ וביטחון למודיעין, ואני מכיר את השבק טוב. לשבק יש אינטרס מרכזי, ראינו את זה רק אתמול, שנדב ארגמן, שמענו הקלטה, דבר באמת, אני לא זוכר דבר כזה, אבל אמר, ביקש בכל לשון של בקשה, שלא יעבו את השבק בנושא הזה, וגם בפעם הראשונה לא רוצה. השבק יש לו אינטרס לשמור על הלגיטימיות שלו מול החברה הישראלית, לשמור על התמיכה הציבורית של החברה הישראלית, ושהוא יעסוק בתפקידו אכן, שזה למנוע טרור, למנוע חתרנות, לטפל בריגול וכו' וכו', ולא להיות מכשיר חליל בידי ממשלה לחוף את דברים על אזרחים, כמו הנרטיב הראשון. ופה אני רוצה להגיד, ומאוד אני מסכים במשפט הזה שאמרה איילת שקד נכון, הרי לעצור את שרשרת ההדבקה, זה הרי מפתח של לטפל במגיפה הזאת. צריכים לקטוע את שרשרת ההדבקה. ואת זה אפשר לעשות תוך שימוש בכל מיני כלים שניתן לאתר מי היה ליד מי. ואם הברירה היא, אם הבחירה היא לתת את זה לגורם פרטי או לשבק, אני 10 מונים מניף את השבק. גורם פרטי
הוא מסוכן, יש לו אינטרסים כלכליים. אגב, ראינו מה שקרה באנגליה, אני לא זוכר את שם אותה חברה, קיימברידג' או משהו, נכון? עם ההתאהבות בבחירות הזה. אני מאוד חושש מחברות פרטיות. השבת הוא גורם ממלכתי, הוא פועל על פי חוק, יש ועדת שרים שאחראית לפקח עליו, יש ועדת משנה לחוץ וביטחון שצריך לפקח עליו, לכן אם יש צורך, ולתי היה צורך, זה בגין פיקוח נפש, דוחה את כל התורה כולה שהיא אפשרות לקטוע את אותה שרשרת, אני חושב שזו הייתה הבחירה הנכונה. עכשיו לנושא השני, הנושא השני שכתבתם עליו הרבה, היה עניין של העובדה שבמדינת ישראל קיים מזה 72 שנה, מאז 48, מצב חירום תמידי. וזאת בעיה. ואני מסכים בהחלט עם הנקודה שאתם, יש גם כמה נקודות שמעתם, חלק אני מסכים בוודאי. הנושא הזה הרי קיים בגלל הנושא הביטחוני. המצב החירום התמידי הוא קיים בגלל העניין הביטחוני. וכפי שציינתם, שהביטחון הוא, אמרת את זה קודם, פרופסור קרמליץ, הביטחון הוא ערך חשוב לכולנו, ולכן מדינת ישראל יש סיכונים ביטחוניים. ואם אתה שואל אותי, זה יהיה קיים כל עוד שיהיה לנו במצב כפי שאנחנו נמצאים, עם איומים רציניים שיכולים להתפתח תוך דקות, ולעבוד באמת איום ביטחוני מאוד רציני. אתם אמרתם שאולי את זה צריך לבטל, ושהכנסת תצטרך להחליט אם יש מצב חירום ביטחוני או לא, אני לא חושב שזה מעשי, זה רצוי, אבל לא מצוי. אני לא זוכר כמה פעמים בתוך חבר הכנסת הצבעתי בעד הערכת השעת החירום הזאת, אני חושב שזה נעשה כמעט ברוב די מוחלט של הכנסת, קואליציה ואופוזיציה, אני לא זוכר מקרה, ולא משנה מי היה בקואליציה, זה לא היה ככה. אי אפשר ליצור מצב שהכנסת צריך לעשות את זה, אלא אותו צריך להשאיר. אבל אני מסכים מאוד, שצריך להגביל אותו לסוגיה הביטחונית. כלומר, מצב חירום במדינה קיים בנושא הביטחוני. ואם הממשלה תגיד, יש קרה משהו שעונה להגדרה של אותו מצב ביטחוני, היא תוכל כמובן להוציא תקנות, בהתאם לאותו תקנות שעת חירום, לאור המצב הביטחוני, עם כל הסייגים שצריכים להעביר את זה לשוק כנסת וכו'. ואני מסכים מאוד עם הנושא הזה, וזו נקודה האחרונה שאני אגיד עליו, אני אעמוד עליו, אחר כך יש עוד איזה רב, אני אנסה לקצר, עם זה שאם מדובר בשעות חירום אחרות, ויכול להיות שעות חירום אחרות, הזכרתם את זה פה, קודם כל אסונות טבע, רעידת אדמה, זה הדבר היותר שכיח, לא חשבנו על הקורונה, שאגב, שצהל התכונן לזה, שהשתמשו בתכנונים של צהל, שמעתי משהיה רמטכ"ל גדי איזנקוט בדיון אצלנו במכון, הוא אומר נכון, אנחנו הכנו תוכנית במקרה של רעידת אדמה עם 10,000 הרוגים ו-200,000 בתים שנפלו וכו', וראינו גם מגיפה, אפידמיה וכו'. לכן, פה זה דבר שמישהו צריך להכריז עליו. כלומר, הוא לא מצב חירום כללי, זה דבר שלא קורה מדי יום, הוא דבר משהו מיוחד. בדרך כלל יש גם, לא, אין רעידת אדמה, אין לו התראה, אבל הוא דבר ממוקד, ואני מסכים שפה, צריך להיות הכרזה על מצב חירום מיוחד לנושא הזה, ואז כמובן נפעל לפי אותן תקנות שאפשריות, רק אני חושב שפה, אני קצת חולק על מה שאמרתם את זה, נכון שמי שצריך לחוקק זה המחוקק, כפי שכתבתם יפה ולא נתקנו על עילות החקיקה, יפה מאוד ונכון, אבל עוד פעם צריכים להיות מעשיים. לפעמים יש מקרה, ואני יכול אחר כך, אם יהיה זמן, מקרה אחר, קלאסיקה, שזה תוכנית הייצוב של המשק ב-1985, שהממשלה הצליחה להפעיל תוכנית ייצוב, שהמשק עבר עוד פעם, זה לא היה בדיוק שעת חירום, היה מצב של 300% אינפלציה, שנמשך כמה שנים, אבל המשק הגיע למצב שעמד מצב קשה מביותר, והממשלה הכינה תוכנית דרסטית, והדרך היחידה, אגב גם אז אנשים לא האמינו שהוא יעבוד, הייתה בהפחת סכין להגיד אנחנו מקפיאים מוחלט את המחירים ואת השכר. מי שיעלה בגוש אחד, בגורה אחת המחיר מה שהיה לפני חצות, הוא ילך לכלא, זה הדפק לעבירה פלילית וזה. וזה עבד להפתעת הרבה רבים. ואותו דבר על השכר, אין לתת שקל אחד יותר שכר ואין לו את המחיר, אגב בסוף זה נפך לחקיקה. אגב, כל המושג של
חוק ההסדרים נבע משם, כל תקנות שעת החירום של ייצוב הכלכלה, נהפך אחר כך לחוק גדול, קראו לו חוק ההסדרים, ואחר כך הממשלה ראתה כי זה טוב, חוק ההסדרים, פטנט לא רע, אז עכשיו זה נהפך כל שנה וכולי. אבל, לכן אני אומר, מצב חירום כזה, צריך לתת סמכות לממשלה, להחליט עליה לבד, שיש מצב חירום, או אסון טבע, או מצב חירום בריאותי, ולהגדיר אותו בהחלט, כי אז בהתאם לכך אפשר לשקול מה הצדים שנעשו. יש גם בגץ שאפשר לפנות עליהם וכו', ולהחליט שהדבר הזה חייב להגיע תוך 7 ימים, כמו שציינת, נדמה לי שמעת את זה דווקא טוב, לכל הדעות, קודם כל לוועדה, כי אני מסכים איתך מאוד, יש חשיבות לדיון בוועדה, ראינו את זה עכשיו, שוועדת המשנה, שחוץ לביטחון דם הנושא של השבק, אז הם אלו כל מיני סייגים, כי באמת הוועדה מזמינה מומחים וכו', צריך לקבל תוך 7 ימים, אישור ראשוני של ועדה, ותוך כלל, אני יודע, 10 ימים גם אישור של מליאת הכנסת, וזה לדעתי יהיה האיזון הנכון. אתה נותן לממשלה את האפשרות, אמנם אם זה שעת חירום לפעול בדחיפות, גם באישון לילה, אבל במוגבל לימים ספורים, היא צריכה לקבל אישור של גורם פרלמנטרי, ועדה, אני אגב מעדיף מאוד, ועדה של הכנסת, שזה כמו כנסת זאת, זה בערך 17 איש, 15 איש, ועדה מסודרת של הכנסת, שיודעת איך לפעול, תוך זמן מסוים של הכנסת כולה, וגם כמובן להשאיר את הסעיף הזה, שבכל עת הכנסת יכולה כמובן להחליט ששעת החירום בטל ומבוטל, זה כמובן הערבות הכי חשובה בכל זאת, שלא יוכלו לנצל את זה רע. אלו הם. תודה רבה. אז תודה רבה למוטה וליהודה על הדיון המרתק הזה, ואנחנו נעבור כבר לחלק הבא, שבו יש לנו ככה את ההזדמנות לשמוע מפי ה... לא יודע, להגיד גבוהה, סוס, איזה דימוי שאתם רוצים, אבל מעורך דין רז נזרי, שהוא המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, ניהול ותפקידים מיוחדים וציבורי וחוקתי, אז יש לו שני כובעים, אבל מה שחשוב לענייננו זה שהוא באמת היה מעורב באופן ישיר בכל התקנות שעת חירום, או בחלקן לפחות, שעסקנו בהם עכשיו, ובשאלות שאנחנו ניתחנו והתמודדנו איתם במאמרים ובדיונים, הוא עשה אותם ממש בעובד המעשי. אז באמת זאת הזדמנות לשמוע מרז קצת על מאחורי הקלעים, על הדילמות, איפה הוא חושב שהדברים נעשו כמו שצריך, איפה אולי יש לו גם איזה שהם נקודות לשיפור, האם הוא חושב שהדרך של תקנות שעת חירום היא דרך רצויה, ראויה, האם עד כמה קריטי באמת לעבור לחוק, האם החוק המוצע שמן הסתם הוא... גם מעורב בו, עונה על כל הצרכים, אז רז, הבמה היא שלך. טוב, שלום, אחר צהריים טובים. תודה רבה לאכסניה, אני מביא אכסניה המשותפת גם למכון מחקרי ביטחון לאומי וגם למכון ישראלי דמוקרטיה, להזמנה. אני לצערי לא שמעתי את השיח שהיה עד עכשיו, השתתפתי בקבינט הקורונה, אפרופו דברים שמתנהלים תוך כדי, והישיבה שהייתה אמורה להסתיים באחת, הסתיימה באזור 3:30, אז רק עכשיו הגעתי למשרד, וגם התוכנית שלי לאכול צהריים ולעבור על נקודות להרצאה לפני שאני מדבר בפניכם, השתפשה מטבע הדברים, אז אני מניח שאני בלי צהריים, גם לי נקודות מסודרות, ואני אדבר בכל זאת מה שאפשר ככה ברמה הכללית, לגבי ביקורות, פנינה, מה שאמרת, ביקורות נשמור, לא, יש אגב שיח עם המבקר, אז המבקר המדינה כבר פנה אלינו, כי הוא כבר הודיע, אז נגיד את זה לא, ואולי בספרים שכתבו אחרי זה, אבל לא תוך כדי אירוע, בעודי במסגרת תפקידי, שייך לרשות המבצעת, לא תוך כדי אירוע נעשה את זה בפלטפורמה הנכבדה הזאת, אבל היא גם פתוחה. קודם כל, שני דגשים שמתחילת הדרך מבחינתי, בריכוז של כל המערך אצלנו של היועץ החקיקה, תפקידי כמשנה ליועץ, מטעם היועץ המשפטי, כאחראי על כל המערך שמלווה פה את הממשלה, היו שני דגשים שדיברתי עליהם כל הזמן, גם עם האנשים שלנו פנימה וגם החוצה.
נגש ראשון, האירוע הזה, כלומר, מי שמנהל אותו זה ממשלת ישראל, מערכת הבריאות, המל"ל שעליה הוטל, זה לא משרד המשפטים מנהל את האירוע. יש פה עניין של מצב חירום לאומי, יש פה איזונים שצריכים להיות בין כלכלה לבין בריאות, בין משק, בין צעדים כאלה ואחרים. הניהול ברמה המעשית זה ניהול של הממשלה, ראש המל"ל הוטל עליו כמתכלל האירוע הזה, מערכת הבריאות, כבר ישב שגם קבינט קורונה בממשלה הנוכחית היא זאת שמנהלת את האירוע, ואנחנו כמשרד משפטים צריכים לעשות תפקידנו כמו ש... צריכים לעשות תפקידנו כפי שנעשה בדרך כלל, ללוות את הממשלה, לאשר לה לקיים את תפקידה, לבצע את המדיניות שהיא מבקשת לבצע, לתת את הכלים משפטיים לכך, וגם זאת כמובן במסגרת גבולות הדין. ופה אני מגיע לדגש השני שמתחבר למשפט האחרון שאמרתי, כי זה תפקידנו גם בשגרה. זאת אומרת, אנחנו כבשגרה, כייעוץ משפטי לממשלה, צריכים לאפשר לממשלה, כל ממשלה, לממש מדיניותה. אנחנו לא קובעים מדיניות, אנחנו בעצם מאפשרים לממשלה לממש מדיניותה, ואנחנו כן מתווים את גבולות הדין, ואומרים, האם הדרך הזאת היא אפשרית, לא אפשרית, האם נכון לעשות את זה בדרך משפטית כזאת או אחרת, וגם זה קורה לא אחת, להציב קו אדום, לומר שזה בלתי אפשרי לעשות, גם אם מאוד רוצים וגם אם מאוד צריך, יש גבולות שהדין מתווה אותם. וזה נכון בשגרה, ועל אחת כמה וכמה נכון בשעת חירום. זאת אומרת, גם בשעת חירום, בסיטואציה שאנחנו היינו בה ועודנו נמצאים בה, מצב של חירום שהוא כבר מתנהל מזה 3-4 חודשים, גם פה חובתנו לבוא ולהעמיד עד כמה שאפשר, כמובן לסייע לממשלה, אבל גם פה להגיד שהדבר הזה, למרות שזה חירום, למרות שזה נצרך, זה דבר שבלתי אפשרי לעשות בצורה הזאת, זה דבר שהוא בלתי מידתי, אתה פוגע יותר מדי בזכויות, צריך לעשות בדרך כזאת, בדרך אחרת, ואני רוצה לומר שעשינו את זה. עשינו את זה בלא מעט מקרים, גם בלילות ארוכים ולבנים, ובשיח שעוד חלקו, גם לפני רמת הממשלה עצמה, או ראש הממשלה והשרים, בשיח שלנו עם משרדי הממשלה, כשמגבשים את ההצעות, אז הדבר הזה, למרות שעת החירום, בהחלט נעשה. אני רוצה לראות באומר מהחוויה שלי, כבר אני בתפקידי הנוכחי אחראי גם כל הקשרי חירום שגם בשגרה מתנהלים במצב החירום, הזכר פה קודם, הרי מדינת ישראל נמצא במצב חירום ביטחוני מימי הקמתה, ומכוחה יש גם את התקשח שתכף נגיד מילה על זה, וגם כל מיני חוקי חירום אחרים, וגם עושים תרגילים, עושים מדי פעם תרגילים וכל מיני תרחישי ייחוס, ופה במצב שבאמת מתרגילים ככה אנחנו נוטים איכשהו לבוא טוב, יש תרחיש של כרגע 2,000 טילים נופלים בצפון בו זמנית, והצבא הסורי פרץ מהצפון, ואז וחמאס פרץ מהדרום, וכולנו בזה, ויש נטייה כזאת לפעמים אצלנו טוב, תרגיל ככה עוברים ככה או אחרת, ותרחישי ייחוס של אירועים כאלה פה במציאות שלנו התממשו לא בתרגיל, התממשו באופן אמיתי, לפחות בחלק מהדברים, נאלצנו לתת מענה דחוף ומיידי, מזה זמן, אני בתפקידי הקודם ראיתי גם בחירום ביטחוני, זאת אומרת, כשנשווה את זה לצוק איתן, מבצע צוק איתן, שבו גם כן לביתי ביחד עם היועץ המשפטי לממשלה את המערך, את כל הפעילות הממשלה והקבינט בתקופה של החירום הביטחוני הזה, פה אנחנו, אני רוצה לומר, זה אפילו בצורה יותר אינטנסיבית, אנחנו נמצאים פה גם יותר זמן, אם צוק איתן היה קרוב ל-50 יום, פה אנחנו כבר למעלה מ3 חודשים, וגם אני אומר לכם מניסיון אישי, זה יותר אינטנסיבי, כלומר כי פה זה פשוט לילה ויום סביב השעון, כי זה לא נוגע רק בהקשר הביטחוני של צבא שמתנהל וצריך ייעוץ משפטי שיש בפצריה, וייעוץ משפטי הממשלה של דיני לחימה, מכן, מלוא וכיוצא באלו, פה בעצם כל מערך הממשלתי, כל המערך הממשלתי נזקק לליווי משפטי צמוד, מהטעם הפשוט שבכל דבר שאתה נוגע פה, החל מהגבלות הבריאות שאתה נוגע, מותר לצאת מהבית, אסור לצאת מהבית, תפילה, התכנסויות כאלה ואחרות, כל פגיעה בחירויות ופגיעה בזכויות, והמשך בכל המערך הכלכלי של התמיכה והדמי האבטלה ומענקים, כל הדברים הללו משפיעים על המשק בכל דבר ודבר, ולכל דבר כזה מוסדר משפטי, לכן צריך לתת מענה משפטי. עכשיו, המענה המשפטי שניתן בזמן אמת, הוא כמובן היה מסגרת התקשח. התקשח, התקנות של התחילום הראשונות הותקנו ב-15 למרץ, ואני אומר פה מה שגם אמרתי בפורום הממשלתי, באותם דיונים שהתנהלו בעיקר בממשלה הקודמת, זה התנהל ככה בעיקר בישיבות ליליות, שיחות ועידה ממשלתיות ארוכות, שהתנהלו פשוט שעות ארוכות, דיונים רציניים ביותר, אבל ככלל רוב הישיבות היו טלפוניות ולא באולם הממשלה, כי בגלל מגבלות ההתקהלות. אז כל מה חזרנו ואמרנו שהכלי הזה של תקנות של תחום זה כלי שקיים בידי הממשלה, המחוקק, חוק היסוד, סעיף 39 וחוק היסוד הממשלה העניק את הכלי הזה, אבל
צריך לזכור שזה לא רק שגרה, זאת אומרת, זה כלי שהוא חריג ביותר, וצריכים להשתמש בו מתוך הבנה שאכן כלי חריג ביותר. זה שממשלה מחוקקת, הרי מה הרעיון של תקנות שעת חירום? תקנות שעת חירום בעצם מאפשרות לממשלה לקבוע דברים בחקיקה, ובעצם לגבור על כל חוק. סעיף 39 אומר שאפשר במסגרת תקנות שעת חירום לשנות חוק, להוסיף את חוק, לגבור על חוק וכיוצא באלו. במצב רגיל ודמוקרטי, מי שמחוקק, שרשות מחוקקת את הכנסת, הממשלה היא הרשות המבצעת, וכאן בעצם המצב החריג הזה נותן לממשלה את האפשרות להתקין תקנות שעת חירום. אנחנו באירוע הזה, כמו שאמרתי, שהתחיל ב-15 למרץ ועדיין לא נגמר, אבל התקנות הראשונות כבר פקעו, אנחנו למעשה הותקנו בסביבות ה-90 תקנות, כלומר, תקנות שחלקם הם, חלק מהמספר 90 כולל גם הרבה תיקונים לאותן תקנות, או תיקונים נוספים שנוספו, אבל אירועים, היו 90 אירועים של תקנות שעת חירום, שבמצב רגיש של חקיקה, מה שקורה, יש תזכיר חוק, ויש דיון ציבורי, ויש הליכה לכנסת, ויש קריאה ראשונה, ותקשורת, ויש דיון בוועדות, ואנחנו נלמד שאלות, וארגונים, ומוסדות, כמו המוסדות שנמצאים פה וכולי. זה מצב רגיש של חקיקה, גם חקיקה שנוגעת בזכויות הרבה פחות משמעותיות מאשר האירוע הזה שלנו. והמצב כאן היה שאנחנו נגענו בפגיעה בזכויות ברמה הכי בסיסית של האזרח, חופש תנועה ברמה הכי בסיסית, חופש פולחן, זכות הקניין, סגירת עסקים, סגירת מקומות עבודה, והדברים נעשו, ודאי אם בשגרה אנחנו דברים כאלה, או שבכלל היינו מגיעים אליהם, או שאם היינו מגיעים אליהם זה היה אחרי הרבה הרבה שיח זה, פה זה נעשה, אפשר לומר לכאורה באישון ליל, אבל אני רוצה לומר שגם מצב החירום הזה, כן כל אחת מה-90 תקנות הללו נדונו לא בצורה יסודית כמו שבשגרה אמור להיות, אבל לא היו כלאחר יד, תהליך היה כזה שבעצם כל תקנות כאלו היה שיח בין גורמי המקצוע, שאמרו מה כן רוצים, מה לא רוצים, מה צריך, מפחת משרד הבריאות, שיח של רפרנטים אצלי, אנשי הייעוץ החקיקה במחלקות שלנו, גם במחלקה החוקתית, מחלקה פלילית, מחלקה כלכלית, כל המחלקה האזרחית, כל המחלקות הרלוונטיות, ובסופו של דבר זה התנקז לוויכוח וטיוטות, אחרי זה התנקז לשיחות ועידה שהיו ברמה המשפטית אצלי כהכרעה בהכרעות כאלה ואחרות, לאחר מכן זה הובא לאישור היועץ, אבל כל דבר כזה, גם אם זה במצב רגיל היה מתמשך שבועות וימים, כמובן פה אי אפשר לעשות את זה, אבל עדיין כל תקנות כאלו בשעות, כל שעות היממה וכל ימות השבוע, הדבר הזה התנהל בצורה שאנחנו נתנו את האינפוט המשפטי שלנו, כולל בוויכוחים לא פשוטים, ובסופו של דבר אני חושב שכן הצלחנו, ועדיין מן הסתם גם אנחנו טעינו כמו כל מי שעושה טועה, או שאפשר לקבל החלטות כאלה ואחרות, אבל כן הצלחנו לייסד מין נוהל חירום כזה, שגם בשעת חירום הייעוץ המשפטי לממשלה עובד, עושה את תפקידו במתן הכלים הנדרשים, במתן הפתרונות הנדרשים, בין אם זה תקנות שעת חירום, חלק מהדברים זה בצווים של מנכ"ל משרד הבריאות, לפי פקודת בריאות העם, והדבר הזה נעשה כמו שלכאורה צריך לעשות בשעת חירום, לא בצורה רגילה, אבל עדיין לא שכחנו את תפקידנו ונעשה, לא מעט ויכוחים גם שהיו דרגי מקצוע וגם בממשלה על דברים כאלה דרכים שהסברנו מדוע אי אפשר לשם הדוגמה שהממשלה רצתה לגעת בנושא של הפגנות, שהיו הגבלות על כל דבר ועל כל תנועה, בלתי תקופה שרק יציאה 100 מטר מהבית ואסור ללכת לעבודה, אז כן, אז גם שהפגנות היו, זו דוגמה שעבדנו על כך בלא מעט בישיבות, גם היועץ המשפטי הממשלה וגם אני בישיבות בממשלה, פורום כאלה ואחרים, הסברנו מדוע לא נכון שממשלה, וגם אם זה מגיע עם מטרה נכונה, של רצון כרגע לשמור על הבריאות, לא נכון שהיא תיגע בנושא של הפגנות, וכן לא הותקנו בכל התקנות של חירום, תמיד הצלחנו לשמור על הזכות להפגנה כדבר שלא הוגבל על ידי הממשלה, לא ממשלה צריכה להגביל הפגנות, בטח נגדה בתרחישת חירום, כן היו נהלים מול המשטרה, מול משרד הבריאות, כדי שגם כשההפגנות שנעשו יהיו בצורה מסודרת, שלא ישמר, לא יפרו בכללי הבריאות, שהיא גם הזכות להפגין היא חשובה ביותר, אנחנו לא רוצים שבהפגנה של 1,000 איש, כולם יהיו עומדים אחד לשני, וזה אירוע הדבקה המונית. עכשיו, במסגרת התהליך שמבחינתנו התחיל, כמו שאמרתי, כבר בתחילת מרץ זה היה ככה ב-24-7, אבל עוד בסוף ינואר, תחילת פברואר, שהקורונה הייתה איזו שמועה רחוקה על איזה מחוז נידח בסין, התחילו כבר הכרזות הפורמליות המשפטיות, הכרזה של שר הבריאות לפי סעיף 20 נקודת בריאות העם על פנדמיה, ומכוח ההכרזה הזאת היו דיונים ראשונים אצלנו, אני זוכר את הדיון הראשון, שהיה דיון ככה אמיתי, שמוציאים צו, שאתה יכול לנהל אותו גם בחדר, זה התנהל בחדר עם מנכ"ל משרד הבריאות ועם האנשים הרלוונטיים, על צו הבידוד של אנשים שחוזרים מחוץ לארץ, שתהיה סמכות לבודד אותם, ואז גם דאגנו לצו מקביל שיאפשר חופשת מחלה למי שבבידוד, כי הוא לא חולה, מי שבבידוד הוא אולי חולה, הוא לא יכול לקבל אישור חולה, דאגנו גם לזה, וככה זה היה ככה בפברואר, ומהר מאוד מתחילת מרץ, העסק הייתה אסקלציה,
והתחילו כל התקנות, התקנות מגבלות התנועה, תקנות האכיפה, תעסקו כמו שאמרתי קודם, גם ביציאה מהבית, גם בעבודה, גם בנושא של מספר עובדים, סגירה של מוזיאונים, עסקים, תרבות, תחבורה ציבורית וכיוצא באלו. זה כבר דבר שהתנהלנו ככה תוך כדי. הוא עצמו, וכמו שאמרתי, בכל דבר ודבר כזה, על כל תקנה כזאת, ישבנו לא מעט שעות עם ויכוחים והגענו לתוצאה כזאת או אחרת. נושא נוסף שכדאי להזכיר בהיבט הזה, לפני הנושא הזה, אני מזכיר גם שפה מה שאמרתי על שעת חירום, זה מצב שבו אנחנו עושים את הכל בצורה מהירה יותר, ובוודאי שגרה לא היה קורה, מי שראה את פסקי הדין של בג"ץ, אני השתדלתי לעקוב, היו לא מעט עתירות לבג"ץ, ובמסגרת תפקידנו גם היינו אמונים על הסיוע לבג"ץ עם מתן תגובות, והשתדלתי ככה לקרוא כמה שאפשר את פסקי הדין, ויש פסק דין יפה של השופט עמית, ככה על סגר בבני ברק, שגם הוא ככה מתאר בהתחלה, שאומר כל מיני מושגים כאלו שהגיעו אלינו של לא שערו מבותינו, על סגר ועוצר ודברים שלפני חודשיים, שלושה היינו אומרים שזה אפילו בעולמות תוכן שלך פנינה, או שמי שעסק באיו"ש או בפרקליטות צבאית, אז זה בהחלט אולי נגענו בהם בהקשרים אחרים, במצבים ביטחוניים בזה, אבל על אזרחים בתוך תחומי ישראל, בסיטואציה כזה, זה היה דברים שלא שערו מבותינו, זה דבר שבשגרה הוא אומר, בית המשפט היה מקבל עתירות ומבטל הליכים כאלו, ואני אוסיף, לא רק שבית המשפט, אנחנו, כיועץ משפטי לממשלה, בכלל היינו חולמים לאפשר דבר כזה מצב של שגרה, אבל מצב החירום אכן הצדיק, לפחות בחלק מהמקרים, צעדים קשים כאלה, כמו עוצר על ערים, כמו עוצר לשובים, וכמו מניעת התקהלויות, הגבלת יציאה מהבית וכיוצא באלו. אני אגיד מילה על הנושא של השבק, ואחרי זה אני אגיד אולי עוד מילה, תראו במסגרת הזמן, לגבי ההמשך, חוק המסגרת והיציאה לשגרה, אני מקווה שאנחנו ביציאה לשגרה ולא בסוג של המשך גל ראשון או גל שני, כולכם שומעים את החדשות כמונו, ובקבינט הקורונה גם הוצגו גרפים, שאני מניח שגם יוצגו בהמשך היום לציבור, והנתונים אכן לא מעודדים, נאמר זאת כך. אבל בהקשר של השבק, זה דבר שאנחנו מלכתחילה, כמשרד משפטים, ודאי שלא אהבנו אותו, זאת אומרת, אנחנו לא רצינו ולא שמחנו על כך ששבק נכנס לאירוע כזה, שבק נועד להתמודד מול טרור, והאינסטינקט שנושא הזה עלה לראשונה, אמרנו, לא רוצה בשפה לא משפטית, תחפשו את החברים שלכם, זאת אומרת, שבק נועד לכם בטרור, היו לכם דברים כאלה, וככה זה היה בדיון הראשון שהתנהל כאן, וזה גם היה דיון אצלי בבית בשבת מסוימת, אמרנו, שבק אמור להתמודד עם ביטחון, לא להתמודד עם דברים כאלו קשים ככל שיהיו, ובואו נמצא חלופות אחרות, חלופות של משטרה, שגם לה יש יכולות טכנולוגיות כאלה ואחרות, משרד הבריאות, והדבר הזה אכן ניתן במשך מספר ימים, עד שהתגבשה התובנה אחרי לא מעט דיונים, גם עם אנשי המקצוע הטכנולוגיים, וגם אנשי משרד הבריאות, גורמי המקצוע במשרד הבריאות, שלצערנו, למדינת ישראל אין, לא היה אז, וגם כנראה שכיום, אין פתרון אחר, בהקשר הזה של הצורך להקן, לדעת, לקטוע את שרשרת ההדבקה, זאת אומרת, לעלות מהר על מישהו נחשף לחולה מאומת, ושלא יגלה את זה רק אחרי שבוע, ובאותו שבוע שהוא לא יודע מזה, אז הוא ימשיך אולי להדביק אחרים, וככה זה האקספוננציאליות. ומשעה שזה הוברר שאין מנוס, אז ניתן אישור משפטי לכך, על ידי היועץ המשפטי לממשלה, למהלך הזה, אנחנו נקטנו בכוונה בדרך של 7ב6 לחוק שב"כ, זאת אומרת, לא רצינו בתקש"ח, ועד אפשרות תקש"ח אמרנו, לא נכון שממשלה תתקין תקנות, כאילו אנחנו לא רוצים שתקנות יתקנו ברמה של ממשלה, בלי פיקוח פרלמנטרי, כן העדפנו את 7ב6 לחוק שב"כ, שזה חוק, מעין חוק, סעיף סל כזה בחוק השב"כ, אינטרסים, אינטרס של ביטחון לאומי, חשבנו שזה נכנס שמה, והיתרון שראינו שמה זה, הכל המהלך הזה הוא באישור ועדת חוץ וביטחון, ולכן הלכנו למהלך של 7ב6, מה שאמרנו ברמה המשפטית, אתם רוצים את הכלי הזה, אין מנוס, לא בתקש"ח, בואו נעשה את זה בחוק קיים, מסגרת של חוק הים, שגם נותן לנו פיקוח פרלמנטרי, ואכן זה נעשה במשך מספר שבועות פיקוח פרלמנטרי, כידוע הייתה עתירה לבג"ץ בהקשר הזה, בג"ץ קבע שבשעה שהלכנו לסמכות הזאת ניתנה כדין, והיה באמת מקום והצדקה לכך, אבל ככל שרוצים להמשיך לאורך זמן, כשהמספרים כבר ירדו בשעתו, צריך לבוא לחקיקה ראשית, וכן עברנו לחקיקה ראשית, שבינתיים הוחלט ממשית הממשלה לא לקדם אותה, ואולי היום יחליטו כן לבחון אפשרות של המשך הקידום לאור המספרים שעולים, אבל הרעיון היה שאם אכן עושים מהלך כזה שהוא חריג, צריכים לעשות את זה בדרך של חקיקה ראשית, והחוק הראשי שהכנו הוא חוק ראשי שבעצם הוא קובע מראש מסגרת זמן של 3 חודשים, הוראת שעה ל-3 חודשים, כדי לבטא את זה שגם אם מכניסים את זה לספר חוקים, זה לא דבר שאמור להיות קבוע, ששבת מתעסק עם דברים כאלה, לא מתעסק הרגע בעולמו של איזונים מול פרטיות, כי ברמת הפגיעה הפרטיות יש בו בוודאי פגיעה, מצד שני, המידע נשמר, וקבענו כל מיני סייגים וכללים לפגיעה מינימלית, והצורך, מול הפגיעה בזכות, יש את התכלית, שהיא ודאי תכלית ראויה של הצלת חיים, הצלת בריאות של כלל הציבור,
אבל גם ברמה הקונספטואלית לא שבק אמור לעשות את זה, ואנחנו מאוד מקווים ש... וגם נכנס את זה בחוק, שיהיה גורם ממשלתי אחר, שיוסמך בדרך של אפליקציה אזרחית, או משרד הבריאות כזה אחר, שהוא זה שיעשה את הדבר הזה, ונכון לרגע זה בעצם, המערכת של השבק לא עובדת, ככל שהממשלה תחליט שהיא רוצה כן להפעיל את זה, אז יש חוק מוכן שהכנו, והוא ירוץ בכנסת, הוא במעשה עבר תהליך ממשלתי, הוא ירוץ בכנסת. אני אומר עוד כמה מילים ברשותכם, על הנושא של פנינו לאן, מה שנקרא. פנינו לאן, אנחנו כבר בעצם מתחילת חודש מאי, שעדיין היינו במספרים מאוד גבוהים, והייתה תחושה שאולי, אולי זה יורד, אבל היה ברור גם מצד שני שזה לא הולך ליד, אנחנו משכים עוד עם הקורונה, התחלנו לעבוד במה שקרוי חוק המסגרת, התחלנו במשרד המשפטים, יחד משרד ראש הממשלה ומשרד הבריאות, וכלל משרדי הממשלה להכין חוק, שנועד לתת כלי להילחם בדבר הזה, לא בצורה של תקשחים. גם כי, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, תקנות שעות חירום זה לא דרך מלך שבה המדינה אמורה להתמודד עם דברים מהסוג הזה, זה נועד מצב חירום לפתרון מיידי, וידועים גם פסקי הדין של בג"ץ, וגם הנחיות היועץ שאומרים, שאומרות שכאשר, גם שמתקיעים תקנות שעות חירום, צריך לעבור הכי מהר שאפשר על הדרך של חקיקה ראשית, ולכל היותר הם יכולות לשרוד 3 חודשים התקנות הללו, ולכן בעצם הכנו בהכנת תשתית של חוק יהודי, חוק יהודי שנועד לתת מענה בהקשר הזה, באופן שמצד אחד הכנסת תקבע את המסגרת, יאפשר גמישות לממשלה, אבל כן יעשה את זה בצורה של חקיקה ראשית, בצורה של פיקוח פרלמנטרי ראוי. ובהיבט הזה צריך לומר שהחוק שהכנו כבר הייתה בתחר בביקורת על זה, אני חושב שרובה של הביקורת הייתה מזה שאנשים לא קראו מה שכתוב בחוק, היו נקודות שאכן היה צריך לשנות ושינינו, אבל התקבלו קרוב ל-20,000 הערות, הקמנו כאן חמל של מתמחים ומתמחות וסטודנטים וסטודנטיות שהגיעו את כל הערות, הביאו אלינו לדרג המקבלי החלטות את קרי הדברים, והדברים נוגנו בסופו של דבר, החוק שהוא עבר בממשלה ובעצם כבר עבר למשלה נמצא היום בכנסת, הוא קובע כמה דברים מאוד חשובים בעיניי, והוא כן מתווה דרך שהיא מאוד, הרבה יותר נכונה ומתאימה להתמודדות במדינה דמוקרטית עם מה שקיים פה, עם המצב הזה שכנראה אנחנו הולכים להמשיך לחיות איתו פרק זמן נוסף ולא קצר, המצב של הקורונה, שגם אם אנחנו לא נמצאים בסגרים כפי שהיה בחודש מרץ-אפריל, אנחנו עדיין נרצה, הממשלה ומערכת הבריאות תרצה הגבלות כאלה ואחרות, ולאפשר מצבים שבהם לא יצטרכו לחזור חזרה אחורה לסגרים. מה שהחוק הזה למעשה קובע, קודם כל ברמה הכי בסיסית שלו, הבסיס הוא שמי שקובע את הדבר הזה, זה לא הממשלה בתקנות, אלא הכנסת. הכנסת מחוקקת חוק, היא אומרת, מה אתה ממשלה, מה גבולות הגזרה שלך? מה גבולות הגזרה שבה את יכולה לנוע לצורך העניין, אם את רוצה לעשות תקנות? לכאורה, לפי המצב היום, הסעיף 39 שמכוחו מותקנות תקנות שעת חירום, הוא לא מגביל שום דבר, אפשר להתקין תקנות שאפשר לעשות בהן בכל, מכל, כל, בלי שום מגבלה כלשהי, הדבר הכי דרקוני שאפשר לחשוב עליו, לכאורה, כן יכול לבוא בתקנות. פה בחוק הזה, דבר ראשון, הכנסת זאת שמחוקקת, היא זאת שאומרת את סוגי הדברים שאפשר לעשות, מגבלות בנושא חינוך, בנושא תחבורה, בנושא מרחב ציבורי, מרחב פרטי, עסקי וכיוצא באלו. הכנסת מראש היא זאת שאומרת לממשלה, זה כן וזה לא, מגבלות הגזרה. זה דבר ראשון. דבר שני שהחוק הזה עושה, חוק המסגרת, הוא בעצם קובע שבשונה מהמצב שמכוחו מותקנות תקנות שעת חירום, אני ככה שמעתי את דבריו של דוקטור בן מאיר, נדמה לי שהוא דיבר על כך גם כן, שאנחנו פועלים בעצם, המצב החירום שקיים במדינה הוא מצב חירום, הכרזה על שעת חירום שקיימת במדינה משנת 48, אותו מצב חירום ביטחוני, ומכוחו הותקנו תקנות של חירום על הרקע הבריאותי, החירום שבו אנחנו נמצאים שמכוחו הותקנו תקנות הם רק הבריאותי, הם לא רק הביטחוני. נכון, זה גם נעשה בעבר מקרים כאלה ואחרים, וגם היו עתירות לבג"ץ, ובג"ץ הכיר בדבר הזה שאפשר, גם עשו בהקשרים של עובדים, מערכת רפואה, שביתות רופאים, זה היה בעבר וכו', אבל זה ודאי לא דבר שהוא לכתחילה ודבר לא נכון, ופה אנחנו לראשונה בעצם קובעים שכדי שהממשלה בכלל תוכל להתקין תקנות, היא צריכה להכריז הכרזת מצב חירום רפואי, בלי קשר למצב חירום הביטחוני, שתהיה חוות דעת רפואית, שתגיד, אנחנו עכשיו נמצאים בנתונים כאלו וכאלו, הגרפים עולים, הערכות הם כאלה, גורם מקצועי של משרד הבריאות שתקף את זה ברמה המקצועית בריאותית, הממשלה תדון בכך, והיא בעצם תיתן את התשתית הנורמטיבית של אותה הכרזה שתאפשר מכוחה להיכנס לזה, וככה דימיתי את זה למעין מפתח כזה, שפותח את הדלת הבניין, זאת אומרת, ההכרזה הזאת נותנת לנו את האפשרות להיכנס לבניין, לבניין הזה של המצב חירום, של להתחיל להתקין תקנות. גם כשאתה נכנס לבניין, בניין מגורים בשער ראשי, אתה עדיין לא יכול להיכנס לכל אחת מהדירות בבניין, אתה צריך מפתח נוסף.
אז ההכרזה הזאת היא בעצם המפתח הראשוני שמאפשר כניסה לאותו בניין. אחר מכן, אחרי שיש את ההכרזה הזאת, עדיין צריכה הממשלה לקבל החלטה פרטנית בתקנות ספציפיות. אם הממשלה רוצה לקבל תקנות שמגבילות תנועה, אז היא צריכה לקבל החלטה פרטנית שיש הצדקה לתקנות הללו. אם היא רוצה להגביל תחבורה ציבורית, צריכה לקבל החלטה פרטנית. כל דלת ודלת, כל דירה ודירה באותו בניין, צריכה הממשלה לקבל החלטה פרטנית, וגם עשינו פה דיפרנציאציה בין סוגי התקנות, תקנות שהן יותר פוגעניות, שעסקו בנושאים של פגיעה בחופש התנועה, חופש הפרט, נתנו מגבלה שעד 14 יום אפשר שהתקנות האלה יחולו, כמובן עם אפשרות הערכה, אבל פעם ראשונה עד 14 יום, תקנות אחרות עד 28 ימים, ובעצם המסגרת הזאת היא שהכנסת קובעת את המסגרת, הממשלה קובעת את ההכרזה, שאגב גם את ההכרזה חוזרת לכנסת, הכנסת יכולה לבטל את ההכרזה, ואת התקנות שדובר על פיקוח פרלמנטרי, התקנות האלה מונחות מיידית לשולחן הכנסת, כלומר הן לא תלויות, תקולת תוקף שלהן לא תלויה בכנסת, כי אחרת ייווצר מצב שיש מצב חירום ורוצים להגביל תנועה או משהו כזה, ואתה בעצם בלי אישור הכנסת לא יכול לעשות את זה, ועד שהכנסת תתכנס ייקח זמן, אז התקולה תהיה מיידית, אבל הכנסת כן תוכל, תוך שבוע צריך לאשר אותם, ואם לא תוך שבוע יש שלושה ימים נוספים שאישור, וככל שלא אישור מליאה, כלומר כן קבענו מצב כזה שבו לכנסת יש סיי מיידי, הכנסת יכולה לכאורה לבטל אותה מיידית אם היא רוצה, את התקנות שהותקנו, אבל, וככל שהיא לא אישרה את התקנות תוך פרק זמן מסוים שנקבע, אז הם גם כן יפקעו מעליהן, וזה בעצם היה סיטואציה שנתנו מענה מצד אחד לכך, שהממשלה צריכה את הגמישות שלה להתמודד עם מצב חירום כזה, ומצד שני, הכנסת היא זאת שהיא אמורה לחוקק לא רק את גבולות הגזרה, אלא גם לאפשר לאחר מכן באופן פרטני להגיד, התקנה הזאת נראית לי, זה נראה לי דרמטי מדי לקבוע שאסור לצאת 500 מטר מהבית, אין סיבה. זה נראה לי לא מוצדק באיזונים האלה לקבוע שהכנס על זה יהיה 1,000 ש"ח ולא רק 200 ש"ח, או 500 ש"ח שעכשיו רוצים לעלות על מסכות ולא רק 200 ש"ח כפי שזה כרגע. יש עוד הרבה פרטי פרטים בחוק המסגרת, שאני מניח שנגיע מחר אמור להיות דיון ראשון בכנסת, אנחנו נציג את הדברים שם. יש חוק נוסף שהממשלה אישרה אתמול, וגם זה אמור להתחבר לחוק המסגרת, הנושא של בידוד במלוניות וצווי סגירה, שגם שם קבענו מנגנון של אפשרות בידוד, שחוזרים מחול, בידוד ביתי כברירת מחדל, ויש סיטואציה חריגה יותר, שככה קרתה 10 ימים במרץ אפריל, שהמצב תחלואה הרבה יותר גבוה, שהוא אפשרה גם כפייה על בידוד בתוך מלונית, גם לאדם שיש לו אופציה לבידוד ביתי, למעט מקרים חריגים, זה כמובן פוגע הרבה יותר בזכויות, כי זה בעצם אומר לאדם שיש לו בית פרטי, לא תהיה בבית, אלא תהיה במלונית, וגם זה בתחישי קיצון יותר. כנ"ל גם לנושא של צווי סגירה, אושר אתמול בממשלה, שגם זה אמור להיכנס לחוק המסגרת, מתן אפשרות בחלק מההפרות של כללי התו הסגול והוראות הקורונה, הוראות החקיקה, לא רק לתת קנסות, אלא גם לסגור. בתי עסק, יש מושג כזה שמה שנקרא הפרה יעילה או כשל שוק כזה, שמקומות כאלה ואחרים ששווה להם במרכאות לחרוג מהתקנות, כי הכנס אולי שווה פחות, אז שיהיה אופציה גם של צווי סגירה במקרים קיצוניים, הדברים הללו אמורים להתחבר בכנסת לחוק המסגרת הכולל, מאחר שחוק המסגרת עוד ייקח זמן, מאחר שחלפו כבר 3 חודשים מהתקנות הראשונות שפקעו, כמו שאמרתי קודם, התקנות הראשונות התחילו ב-15 במרץ, ולאחר מכן מדי שבוע כמעט היו תקנות נוספות שנגעו בנושאים שונים של ההוויה במשק, גם ההוויה הכלכלית וגם ההוויה הבריאותית. התקנות האלה פקעו וחוק המסגרת הגיע לכנסת ועדיין לא נדון, לכן נאלצנו בעצם לעשות בשבוע האחרון בכנסת וגם היום, ברגעים אלו אפילו ממש, אנחנו עסוקים בכנסת, אנשינו עסוקים בחוקים להערכת תוקפן של תקנות שעת חירום, זאת אומרת, זו אופציה שקיימת, תקנות שעת חירום חלות רק 3 חודשים, כוח הממשלה. ככל שרוצים להאריך אותם, אפשר לא יכול להאריך, אבל אפשר לחוקק חוק בשלוש קריאות שמאריך את תוקפן של תקנות שעת חירום, וזה קרה מה שכל נושא האכיפה של הקורונה, וכל נושא מגבלות הקורונה והתו הסגול, היום הוא בעצם כבר פקע, האכיפה פקע ב-15, המגבלות פקעו אתמול, ב-21 בלילה, בחצות הם פקעו, ב-21 ביוני, ובעצם הכל מוארך בחוק של להאריך את תוקפן. החוק הזה מבחינתנו הוא לא דבר כדאי, ואני מסיים באמת בדקה והר הזה, הוא רק תקופת גישור עד לחוק הקורונה, ושאני מקווה שהכנסת תדון בו, כי בסופו של דבר בעיניי, גם כמשפטן, מי שנותן ייעוץ משפטי לממשלה, מטעם היועץ המשפטי לממשלה, למשפטן המקומי הזה, אנחנו, כמו שאמרתי בהתחלה, וזה באמת יחד לסגור את הדברים, אני וחבריי המשנים, וברשות היועץ, וכמובן כל מאות המשפטנים שמתחתנו גם בייעוץ החקיקה וגם בלשכות המשפטיות של משרדי הממשלה, מצד אחד נותנים את הסיוע לממשלה לעשות מה שהיא צריכה כדי לטפל בדבר הזה ולהציל את בריאות הציבור, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה נכונה,
ונכונה משפטית ונכונה במדינה דמוקרטית, והדרך הנכונה יותר היא לא דרך של תקנות, היא דרך של חקיקה של הכנסת, ששם גוף מחוקק, רשות מחוקקת נבחרת, היא זאת שאמורה להתוות את הכללים השונים, כולל המגבלות השונות, שגם אנחנו חושבים שהם כאלה, יכולה הכנסת לחשוב שהן אחרות, עד כאן ככה, במופת ציפור, עד כמה שאפשר בנושא הזה. תודה רבה, באמת אנחנו מאוד מעריכים את הזמן שהקצת לנו, וברור שאתה מאוד עסוק ומאוד עייף, אני מקווה שיהיה לך גם זמן לנוח מתישהו, קורונה לא מספיק שוכחת, אבל באמת תודה, היינו שואלים אותך שאלות אם היה אפשר, אבל אין לנו זמן, ולכן נצטרך להישאר ככה עם טעם של עוד, ואני כן רוצה להנצל את ההזדמנות להודות לכל מי שהיה מעורב בפרויקט המשותף של המכונים, לראשי המכונים, לדוקטור מאיר אלרן מהמכון שלנו ופרופסור יובל שני מהמכון לדמוקרטיה שיזמו, השותף שלי לריכוז הקבוצה של דמוקרטיה וממשל בזמן קורונה נדיב מרדכי מהמכון לדמוקרטיה, לכל משתתפי הקבוצה שתרמו מאמרים, אתם מוזמנים לראות את המאמרים הם כבר באתר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, יעלו גם באתר שלנו באמת על מגוון נושאים, פרלמנט בעת חירום, בית משפט בעת חירום, חינוך לדמוקרטיה, היבט הבינלאומי, מחויבות חוקתית, מבחר נושאים מאוד מעניינים, ותודה גם לכל מי שעזר בארגון הכנס, גם מהצד של המכון הישראלי לדמוקרטיה, מר ארנון מאיר, מיכל כהן וחגית שרון אגמון, וגם מהצד שלנו, מור יעלום, ארז פישר ואורי בארי, והמשך ערב נעים לכולם.